ערב טוב לכולם, אני משדר כאן מתוך הרכב של בטמן, ואני רוצה ככה להכיר לכם את האנשים שיושבים איתי כאן, את האנשים או הדמויות שיושבים איתי כאן מתוך הרכב. ערב טוב לוונדר וומן. ערב טוב. מה שלומך? סבבוש. וערב טוב גם, רגע, ערב טוב לסופרמן. סופרמן, תגיד שלום. אהלן, מה נשמע? רגע, בטמן, תגיד לנו שלום גם אתה, שנוהג ברכב. אהלן, מי שלא שותה לא נוהג. ואנחנו כאן נמצאים בתוך הרכב, אני יוצא החוצה מהרכב, אנחנו נמצאים כאן ביום הסטודנט. מה קורה? רגע, בוא נבוא, הנה אני כבר דבר. טוב לכם כאן. כן, דבר. איזה יום סטודנט, חבל על הזמן! הנה סופרמן שלנו פה! בא להופיע מול לפניכם! חבל לכם על הזמן! רגע, שאלה. רגע, מ-1 עד 10, כמה כוסות שתית עד עכשיו? 20 כוסות. זה משנה, נו, מ-1 עד 20, כמה שתית? 50!